תלמידים יוצא לי לא פעם להגיע וככה להרצות עם מה שמוגדר נוער בסיכון. הפעם האחרונה שזה קרה, ממש חזרתי הביתה עם הרבה מחשבות, כאילו, אמרתי, בוא נע, מי מחליט? מי קובע אם אנחנו בסיכון או לא? אין לנו תעודת ביטוח, בטח לא בדור שלנו, גם אם גדלים המשפחות הכי טובות. אף אחד לא מבטיח לנו שהילדים ייצאו בדיוק כמו שככה תכננו וכיוונו אותם. אז אם חושבים על זה באמת, כולנו בעצם בסיכון. אז הדבר היחיד שנשאר לנו זה האמונה שלכולנו, אבל ממש לכולנו, לצד הסיכון, יש גם סיכוי. גם ליחסים שלי עם המתבגר, שנראה שלא יודעת מה, לא שם עליי, גם לילדה שכבר ניסינו את הכל, ולנו כהורים עובדי השם, וזה, כולנו בסיכוי. סיכוי אמיתי להצליח, ואני חייבת להגיד שאני את המשפט הזה אמרתי למדריכה בפנימיה, שהייתי ילדה מאוד קטנה, ששמעתי אותה מדברת מעל הראש שלנו, והיא אמרה, כן, זה הקבוצה, והן נערות בסיכון, ויצא לי כזה, והסתכלתי למה, אנחנו לא בסיכון, אנחנו בסיכוי. ומאז כל מה שאני הולכת, אני לכל מיני פנימיות או כל מיני מקומות, ואני אומרת, אל תרשו שיקראו לכם נוער בסיכון. אנחנו כולנו בסיכוי. זהו. אז תזכרו את זה. ואנחנו כאן בתוכנית נוספת של עדן פלוס. תוכלו לראות את התוכנית גם בשידור חי בפייסבוק, גם ביוטיוב, ולמי שפספס את השעה 12, אפשר לצפות בשידור חוזר גם בשעה 8 בערב. בשעה הזאת יהיו איתי הגיורת הודיה סופיה לוי, שממנה נשמע על התהליך המרתק שעברה בדרך ליהדות. ג'סיקה הלפרין גם כן תהיה איתנו, ואנחנו נדבר איתה על הנושא הכי הכי חשוב בחורף הקר הזה. שפעת! מה עושים כדי לא להתאפס בשפעת הזאת ולא יודעת מה, לשכוב על המיטה שבועות? וגם לא חשוב, לא פחות חשוב, מה עושים אם כבר קרה וחטפנו את השפעת. ואחת והיחידה, קלינה שוורץ, שאיתה אנחנו נפתח את התוכנית. אתם מוזמנים להתחיל ולשלוח את השאלות שלכם כבר עכשיו. אני אומרת, בואו נתחיל. קלינה, מה נשמע? היי. מה העניינים? תמיד טוב. תמיד טוב. ומצפים לי יותר, בעזרת השם. בדיוק, אנחנו בעניין של עלייה. אז על מי את הולכת לספר לנו היום? בחרנו במישהי, אמנם לא רוצה לדבר דווקא ספציפית עליה, אבל זה מכליל כאן את מה שקורה, חלק מהדברים שקורים. הפעם זה קצת משהו מורכב. כידוע, אנחנו... לא, כי עד היום זה היה ממש קליל. לא, מורכב יותר. מורכב יותר. אוקיי. אין סוף להפתעות. ממש. אף אחד לא... אי אפשר להפתיע אותנו, כי הכל קורה. אנחנו בשני כובעים. אני משמשת בשני כובעים. מחלקת אימא למניעת הפלות. מחלקת שבועיות למניעת התבוללות. אנחנו פוגשים בזה, לצערנו הרב, מחוסר הזהירות, נכנסים באין כניסה ולא יודעים איך לצאת מזה. אנחנו נכנסים למצב שאנחנו מנסים לעזור לבחורה, לצאת מהקשר, וכמו תמיד, היא חושבת שהיא הכי יודעת, ולאו זה לא יקרה, והיא הכי חכמה. אנחנו תמיד לוחצים עד כמה שאפשר להסביר. הסברה לפעמים קצת קשוחה, היא הסברתית, מנסים... אנחנו לא מנסים להפחיד, אנחנו מנסים לדבר מעט מן האמת. אבל הם בכל זאת לא תמיד, בדרך כלל הם לא מקשיבות, והם חושבות שלהם זה לא יקרה. אז מה זה הסיפור של היום? הסיפור שניסינו להסביר לבחורה שיצאה מהבית, כנראה, היא גדלה בבית שקצת היה חסר לה. אמא שלה מאוד דאגה לה וקישרה אותה איתנו, ניסינו להסביר, והסברנו, וכמה דיברנו, ו... חסר מבחינה חומרית או רגשית? הכל. אוקיי. אוקיי? בוא נאמר שלכל אחד חסר משהו, זה לא אומר שאנחנו צריכים להתאבד. לא, בטח שלא. יופי. אז כמה שניסינו להסביר לה, וכמה שניסינו לדבר, אנחנו מדברים באמת חזק. יום אחד היא התקשרה. לא, תמיד בסוף אנחנו משאירים את החותמת. טוב, אנחנו פה, שתצטרכי, אני מקווה שהקף הבא לא תחזיר אותך אליי. תבואי בטוב. אבל אנחנו תמיד פה בשבילך. ואז היא התקשרה אחרי כמה קפות קשות, שהיא הייתה סגורה בשירותים. זועק את הצילו, כי הוא תכף הוא פורץ את זה והוא רוצח אותה. כי בא לי הסיגריה, הדברים באמת קשים. אמא שלה התקשרה אליי, היא זועק את הצילו, בבקשה, הבת שלי הולך להרוג אותה. התקשרי למשטרה, אנחנו תמיד תמיד אומרים, רוצים להציל אתכם. בלי לערב את החוק, קשה לנו לבד. למה שאני אשמור עלייך ממנו? בואי נשמור אותו בצד, איפה שהוא צריך להיות, ואז יהיה לי קל יותר איתך. למה שתיכנסי את למסגרת סגורה, למעון לנשים מוכות, מעון נערים בסיכון? סליחה, והוא יושב שם עוד אחת, אנחנו נמלא את המעונות ממנו. לא, תני לי להעביר אותו חוקית. מה, יחליטו איתו. לפחות אני יודעת שאת שלנו עשינו, ועכשיו אנחנו איתך, מתרכזים בך, ולא כמה הוא יתפוס אותך, וכמה הוא בסוף יגיע ולא יגיע. לא רוצה להתייחס אליו. אוקיי, אז אמרנו לאמא שלה, חד וחלק, תזמיני משטרה. כן, ברור. אין לי בעיה להגיע לכל מקום. אנחנו מגיעים לכל מקום, גל, מקומות מסוכנים כחוק. אבל,
חשוב לי פה לערב את, את החוק, את המשטרה. היא הגיעה באמת ניידת, אנחנו הזמנו יחד עם אמא שלה, ושלפה אותה ככה מהשירותים שהוא כמעט תכף הורג אותה. היא הגיעה אליי באפסת כוחות עד אליי למשרד, וזה היה חשוב שהיא תגיע, שתעשה משהו עם עצמה. אבל מה? בסוף היא גילתה, לצערנו הרב, שהיא בהיריון ממנו. וההיריון מתקדם. מה אני עושה? שימי לב, זה ברקס, גז, קלאץ', כמה עיסות את צריכה ללחוץ ברגע ולדעת שאת עושה את הדבר נכון. נכון. ילד מאויב, אוקיי? אני לא אקרא לו לא בן מיעוטים, ולא לא רוצים שאני אגיד ערבי, ולא רוצים שאני אגיד... אז בואי נדבר לעניין ותכלס. זהו, קלילה השתחררה. כמה אני מנסה להיות ככה? מה, שקלילה החזקת כמה תוכניות, יפה מאוד. הייתי מחונכת כזו, עכשיו די. אז כן, אויב, אוקיי? כן, הוא בא לפגוע בה, הוא פוגע בה. אז יש פה ילד מאויב, אבל יש פה ילד שהוא ממנה יהודי. יהודי, לכל דבר. ובכלל ילד, גם מוסלמי שמתקשר אליי. נוצרי, מוסלמי, לא יודעת מי, מתקשר אליי ואומר לי, תקשיבי, אני בהיריון, הבחורה בהיריון, אתם עושים פה הפלות? אז אני אומרת יותר, גם לך וגם לי אסור, אז אנחנו לא מקום להפלה. טוב, אל תדאגי, אני לא משקיעה בו את כל הכוחות שלי. כן, תודה רבה. שלום. וסגרנו, אבל אני לפחות יודעת שאני עזרתי ולא הייתי שותפה אפילו לאויב להפלה. מה אני עושה איתה עכשיו? מה אני עושה עם הבחורה? גבלת, ילדה. עם קיטבק, לא נעים לי להגיד, של אויב. אז אנחנו צריכים להבין מה באמת אנחנו עושים. אז משאירים את ההיריון. אבל אנחנו יודעים שזה יכול לחבור אותה אליו כל החיים. אבל אנחנו אין ברירה. החוק אומר, היהדות אומרת לנו, משאירים את ההיריון. אז עזרנו להביא ילדה, ואיזה יופי, והכל בסדר, ובאמת שומרים עליה ועוזרים לה ונותנים לה. אבל היה רגע אחד של חולשה, ושוב היא נפלה. וואי, איזה באסה. היינו שוב שם. אבל שוב היא נפלה. רגע, ואת הבאת לי גם קטע לראות? כן. כן? אז רגע, אז בוא נראה את הקטע. אז בכפר זה כל הרע שאת יכולה לחוות. מה זה מכות? חיבה לסיגריה על הצוואר. קשרתי לאמא שלי ואמרתי לאמא שלי, אמא, תוציא אותי פה. והתקשר להידברות, והם הצילו אותי, הם הצילו אותי מהכפר הזה, הם הצילו אותי ממנו. ישר בא לשם ניידת, לקחת אותי מהבית. לא הייתי צריכה לחכות שיום, והילד הזה לא היה גודל כיהודי. הוא לא היה מבין את זה, שהוא יהודי, שאמא שלו יהודיה. 8 ימים לאחר החילוץ, זכינו להכניסתו לברית. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם, אבינו. זה עשה לי כל כך טוב בלב לראות אחרי כל דרך שעברתי, שככה יש לי בן יהודי. איפה המחיאות כפיים? לאימא היקרה, על האומץ. בורא עולם ייתן לך כוח לגדל את הילד הזה לתורה חובה, מעשים טובים. יש ברוך השם את זה, את הערוץ ההידברות, שאם יש בעיה את יכולה לדבר, את במצוקה, את מרגישה שקשה לך. כולם נמצאים שם בשבילכם, יום ולילה. הם יעזרו לכם בכל מה שצריך. אני רוצה לברך את הרך הנולד, שברוך העולם מזכה אותו לגדול, לתורה, חופה, מעשים טובים. תודה רבה לכל הצוות הידברות שהיו איתי ותמכו בי, ובכל רגע ורגע זה נס של אלוהים. וואו. אז בעצם גם אחרי שהילד מגיע לעולם, את שם מסייע, זה הכובע השני שלך, זה מחלקת אימא. אז כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לדעת ללחוץ על כל ה... מצד אחד יש לנו, כמו שקמים משבעה לסעודה לשמחה, אז היינו איתה בשבעה כשהיא הייתה איתו. עכשיו מרימים אותה לחיים. יש פה ברית, מה נעשה? נשמח בברית, כי יש פה מצווה אחרת של ברית. אבל את מבינה איזה מורכבות. עכשיו, בתוכנית הבאה, בעזרת השם, בלי נדר, אנחנו נדבר על המורכבות של ילד מסוג כזה. מה עובר עליו בעצם? מה עובר בכלל, אוקיי? אבל אנחנו פה בשביל למנוע את הסיכון הכי, את הרולטה הרוסית. את לוחצת, את חיה או מתה. וזה עוד יותר מרולטה רוסית, כי כל הכדורים שם פעילים.
וואי וואי, טוב, קלינה, תודה רבה. תודה לשם. תודה לשם, בהחלט. ויש לנו שאלות לצופים. מחלקת אימא זה באמת עוד אייטם בפני עצמו, יש שמון מה להגיד עליו, באמת, קלינה, כל מה שאנחנו נוגעות במחלקת אימא, אז יש לי המון שאלות, אבל אנחנו נשאיר את זה לפעם הבאה. ואנחנו קיבלנו כאן שאלות מהצופים. אני בצומת דרכים מאוד רוצה להתחיל ללמוד מקצוע, חשבתי על משהו טיפולי בסגנון ריפוי בעיסוק או טיפול רגשי. אימא שלי רוצה שאני אלמד תוכנות, כי היא אומרת שזה מכניס יותר כסף. תוכנות. אני נקראת בין הרצון לכבד את ההורים, לבין הרצון שלי לפתח את עצמי בכיוון שהכי קורץ לי. אני חושבת שיש באמת את המקום של לכבד את ההורים, אבל יש גם את המקום לחיות את חיינו, ומה שכל אחד מאיתנו בא לעולם הזה עם איזושהי מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ועם המתנה הזאת אנחנו צריכים להשפיע בעולם. ואם את מרגישה, ואיך יודעים מה המתנה, או יופי, אני קם בוקר, מה המתנה שלי? אז אתה צריך לראות למה נמשכים, למה, איך החיים, למה הם מגלגלים אותנו, ואם באמת הלב שלך הוא בלעזור ולטפל, אז כנראה שזה המקום שלך, על אף שלא יודעת, אולי באמת בעולם המחשבים, הכסף שם יותר גדול, אבל אני חושבת שצריך לשבת ולדבר עם להסביר את הלב, לא, זה הכל חשוב גם בתקשורת, ואיך מדברים, ופשוט להסביר שאת מרגישה שהתיקון שלך והשליחות שלך זה דווקא בתחום לתת ולהשפיע, ולא עכשיו לשבת על המחשב. זה מה שנראה לי. קלינה, מה את אומרת, לא? יש בזה הרבה, זה גם תוכנית בפני עצמה. אצל קלינה זה תוכניות, פה היינו יושבות אני ועושות 1,000 תוכניות. כן, זה באמת שאלה. ועוד שאלה שקיבלנו, זה פעם דיברת באחת התוכניות על חרם, ונדמה לי שאמרת שאפילו את עברת חרם בעבר, נכון. אשמח שתרחיבי בעניין, תספרי מה עשית בפועל, כדי לצאת מהמצב המביך הזה. טוב, אני הייתי בפנימיה, ובפנימיה זה קצת יותר קשוח, וכן, חרמות זה היה עניין מאוד טריוויאלי שם, וכל פעם זה היה מישהו אחר, וכשהגיע תורי, אז לקחתי את זה באמת מאוד קשה, זה מאוד מעליב. בפועל מה עשיתי, זה לא היה דורג כל כך עצות טובות, או חינוכיות, או תורניות. אבל אני חושבת שהנכון לעשות זה לערב את הצוות. לערב את המורים, לערב את ההורים, לערב את החברים, לערב את ההורים של החברים, הכוונה, ולא להישאר עם זה לבד. זה הכי חשוב, זה לא לנסות ולהחזיק ולהגיד לו, לא, לא אכפת לי, יאללה, כי אכפת, וזה כואב בלב, וזה מאוד מאוד מעציב. זה, אני זוכרת את זה זה היה כמה ימים, אבל זה היה כמה ימים מאוד מאוד טראומטיים, עד שבאמת עירבתי את המדריכים שלי בפנימיה, והם פתרו את העניין הזה, אז אני חושבת שלא לא לשמור, ושהאימא תתקשר לאימא של החברים, ותגיד, עושים חרם על הילדה שלי, וזה לא לעניין. לא לשבת בשקט. ועכשיו אנחנו נשמע את עידן בקשי בביצוע סופר מרגש לשיר בוא תכיר את אבא. מילים לא תאמינו של הרב יגאל כהן, שגם הופיע בקליפ, אז בואו נראה. תכיר את אבא ילד הוא מחכה לך מה עוצר אותך בוא עכשיו בוא הנשמה שלך צועקת היא לא שלמה איתך מה איתך בוא אליו לך לאט תן לו קצת תראה שהוא לא יעזוב אותך אף פעם הוא לא יעזוב אותך לבד אתה מיוחד אתה לא צריך מילים הוא כבר מכיר אותך אתה לא יודע כבר שנים הוא רק מרים אותך ומתגעגע ואין עוד בעולם מי שכל כך אוהב אותך אוהב אז מה אתה פוחד נו כבר בוא תתקרב בילד איתו אתה חזק גם על חבל דק בוא כדאי בוא אתה הכי יקר לא ילד אתה כזה מתוק אל תשתוק דבר אליו לך לאט תן לו קצת תראה שהוא לא יעזוב אותך אף פעם הוא לא יעזוב אותך לבד צריך מילים הוא כבר מכיר אותך
מרים אותך ומתגעגע, ואין עוד בעולם מי שכל כך אוהב. אז מה אתה פוחד? נו כבר בוא תתקרב. בוא תכיר את אבא ילד, הוא ממש אוהב אותך. חזרנו אליכם, באמת זה היה ביצוע נפלא, והנה היא הצטרפה אלינו לאולפן הודיה סופיה לוי, תודה שהגעת אלינו לאולפן, מה נשמע? ברוך השם, מה איתך עדן? מעולה, מעולה. אז רגע, שנייה, תסבירי לי, את נולדת כסופיה והיום את הודיה, נכון? נכון. אז תסבירי. נולדתי בנתניה, עם השם סופיה, את יודעת, וברוך השם, השם זיכה אותי ככה בתהליך עוצמתי, להגיד או להשאיר איזה הפתעה לעוד 5 שניות. לא, למה? תגידי, תגיד. סתם. וברוך השם, עברתי תהליך ממש עוצמתי של גיור, השם זיכה אותי, והייתי חייבת להוסיף שם או משהו שיזכיר לי כל הזמן להודות לו על כל הטוב שהוא עשה איתי. על המתנה המדהימה הזאת שהוא הביא לי. אגב, סובי את הכיסא, תשארי אליי ככה. סורי. על המתנה המדהימה שהוא הביא לי. וואו. על כל ההשגחה, את לא מבינה איזה השגחה, כל שנייה הוא השגיח עליי, והכל הלך לי 100% בהתרגשות, בהתרוממות, בהתעלות רוחנית. והייתי חייבת להוסיף את השם הודיה רק כדי כל הזמן להודות לו, שזה לי כל הזמן. מדהים. אבל מה, מה, מה בעצם, כאילו, אבא עלה מרוסיה, נכון? נכון. ואימא מאיפה? מאוזבקיסטן. אוקיי. ואז מה, איך גילית שאת כאילו, מה, איך זה קרה שגילית שבעצם, רגע, שנייה, אני לא יהודיה כמו כולם? האמת שאני נולדתי בסביבה ככה חילונית, יהודית, בית ספר יהודי, הכל טוב ויפה, ואז התחלתי להתחבר ככה קצת את חברות דתיות פה ושם, פתאום המורה מדברת על משהו שקשור לדת, התחלתי קצת להרגיש, את מבינה, בלב כזה. ואז בערך בכיתה ז', שהיינו צריכים לעשות עבודת שורשים, כל התלמידים כזה דיברו אחד עם השני, אני חצי טריפולטאי, אני מרוקאי, כל העדות. עכשיו לא כזה הבנתי מה, אני לא הבנתי בזה. אז חזרתי הביתה לסבתא שלי המהממת הצדיקה, חיים שלי בלב, ושאלתי אותה, סבתא מה אני? פתאום היא דופקת לי ככה יציאה, את חצי יהודיה. ולא הבנתי, חשבתי היא לא הבינה אותי. חשבתי היא לא הבינה אותי. מאחורי תמונה משפחתית, כן. ויה, חיים שלי, מלא, תקשיבי, צדיקה, אין דברים כאלה. ופתאום מדווקה לקחת היציאה הזאת, עכשיו לא הבנתי למה היא מתכוונת, היא לא הבינה למה אני מתכוונת, עזבתי את זה ככה, חשבתי שלא מבינה אותי, כי אין דבר כזה. חצי יהודיה, מה זה הדבר הזה? אחר כך, כשברך בכיתה ח'-ט', אח שלי בעצמו התחיל לעבור תהליך גיור, פתאום נפל לי הסימון. רגע, זה התכוונה, שרק אבא שלי יהודי ואמא שלי לא, לקח לי זמן, כאילו לא כזה הבנתי. נפל לי הבום. ובדיוק כשגיליתי את זה ממש, שנפל לי הסימון, זה היה בדיוק התקופה שהתחלתי יותר להאמין, יותר להתחזק, יותר להרגיש, את מבינה, פתאום פה איזה שיעור תורה, פתאום פה חברה אומרת לי איזה משהו שקשור לדת, ואז הרגש לי שזה הניסיון הכי גדול שבן אדם, שהוא חושב שהוא יהודי, יכול לעבור, שפתאום הוא לא יהודי. אז אמרתי, אין, זה ניסיון מהקדוש ברוך הוא, ואני אעשה את זה, ואני אגשים את החלום הזה. וברוך השם. וואו, זה לא פשוט. זה לא, זה תהליך, ומתי את בעצם מגשימה את החלום הזה? האמת שבדיוק לפני שבועיים חגגתי שנה בול להתארות, למקווה, את יודעת? וואו. מהרגע שיצאתי, לפני שבועיים חגגתי ככה שנה. וזה מרגיש אחרת באמת? וואי, את לא מבינה. לא, אני לא. תסבירי לי. כל דבר, מהרגע שיצאתי משם, כל דבר שאני עושה פתאום מרגיש לי אחרת, פתאום אני שותה מים, יש להם טעם אחר, את מבינה? יו. אני, גם הברכה, למרות שברכתי לפני, ואתה גם בתהליך, גם לפני שהתחלתי את התהליך, הייתי בתהליך כזה של אמרתי, אני רוצה את זה, והתחלתי לשמור שבת עם אח שלי, למרות שלא הייתי עדיין בתהליך, והתחלתי לשמור שבת, ומש להשתדל לעשות את כל המצוות, וואו, כאילו מה, מה שאני יכולה, כן, מה כן, שהכרתי, בוא. עוד לא הכרתי הכל, ופתאום כשסיימתי, אז פתאום גם הדברים שהייתי עושה פעם, פתאום יש להם טעם אחר. המים שאני מברכת בנורת שהכל נהיה בדברו. כאילו כל דבר יש לו עוצמה אחרת. מדהים. ומה הורים, אני לא יודעת, בבית וזה, פתאום שני ילדים מתגיירים וזה, מה, איך קיבלו את זה? האמת שרצו שאני אתגייר, רצו שאני אתגייר, אבל לא רצו שאני אשמור, את יודעת שאני דתייה, וזה אמרו לי, סבבה, תתגיירי, כי ישראל וזה, את יודעת, אבל אל תהי דתייה, טוב, אל תתפלל לי ברכבת בטעות, כמו אלה שמתפללות ברכבת, הם לא יודעים שאני כן מתפללת, אבל בסדר. וכאילו היה גם בהתחלה, אחרי שהם ראו שסיימתי את התהליך, והמשכתי. המשכתי להתפלל, שחרית, ומנחה, וכל הזמן להיות בתוך התהליך, אז הם אמרו, וואו, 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 רגע, רגע,
התחילו להביא לי את כל מיני הערות, את יודעת, אל תתפלל לי מול הפנים, כל מיני כאלה, או שפתאום אני מברכת ברכת המזון, היו כזה, את לוקחים לי, אומרים לי, טוב מה, תגידי תודה לסבתא, לא לאיזה משהו, הבנת, דברים קצת כואבים. ו... אבל זה היה כאילו יצר הרע, וככל שנלחמתי בו, וככל ששמרתי על איפוק, ככל שהמשכתי בזה, למרות כל התגובות, אז השם כיוון את זה, תקשיב, בפסח, הייתי, לא הספקתי לנקות, סבבה, כאילו ממש בקטע של כשרות וזה, ופחדתי שכאילו הבית שלי לא יהיה מספיק כשר, והתפללתי להשם, הייתי כזה, הייתי לא בבית באותו רגע, התפללתי להשם, עשיתי מנחה באותו יום, אני אומרת לקדוש ברוך הוא, בבקשה, תעזור לי, שפסח ילך לי טוב, שיהיה לי כל יום מצלמי לאכול, שאני לא אפול בכשרות בטעות, שיהיה לי כאילו את ה... שאני אצליח לעבור את פסח בלי להיכשל בכל מיני דברים. פתאום אני חוזרת הביתה, מה הסבתא שלי עשתה? תקשיב, היא נקטה הכל, קנתה לי כלים חדשים, עשתה מקרר, עשתה כאילו הכל, וזה בחיים לא קורה. אז תקשיבי, ככל שנלחמתי בצערה ובתגובות, פתאום השם פשוט עזר לי. פתאום פה ניקיון פסח, פה הסבתא שלי שמה פלטה בשבת. תקשיבי, משהו מטורף, וואי, איזה יופי. לא מפסיקה להודות. מדהים. וגם לא מזמן היית בחול, נכון? נכון. איפה נסעת? האמת שהייתי באדיץ', במסע לאדיץ', את האדמור הזקן, כן, בלטניה. הייתי שם, מדהים. והגעתי לשם באמת בטעות, אני תכננתי לנסוע לאומן, רציתי, השתחררתי מהצבא האמת, okay. ורציתי ככה משהו רוחני, לא עכשיו איזה חודש בתאילנד, משהו לנשמה. אז אמרתי, טוב, יאללה, ניסע לאומן, חיפשתי ככה סתם, עברתי בפייסבוק, ראיתי פוסט, המסע לאדיץ'. לא כזה הבנתי מה זה. הנה, אנחנו רואים כן. תמונה עכשיו. לא כזה הבנתי מה זה, והייתי בטוחה שזה אומן, אמרתי, טוב, מה כבר, איזה דברים כבר יש כאילו בחול שהם רוחנים? חשבתי רק, אומן, לא, באמת לא הכרתי, ואז הגעתי לשדה תעופה, שאלתי, מה נשמע בנות, איפה אני? במסע לאדיץ', אנחנו בזה, מסע לאדיץ'. אז בסוף לא היינו באומן, לא הייתי בצהרה בנחמן, הייתי בלטניה, כן. ברור. וואי, וואי, מלא, את לא מבינה, תראי, השם הביא אותי לשם, בטעות. אין טעות. בהשגחה, כאילו, אין טעות. אין מקרה, רק מהשם אם את מחליפה את האותיות. נכון, נכון. והיה היה יפה, נהנת? היה מדהים. מדהים. מדהים, מדהים. ועשית שם גם הפרשת חלה, ותכף אנחנו נראה את התמונה, נכון? היה לך שם גם הפרשת חלה? או, הנה. כן, זה האמת לא משם. זה מהמסיבת הודעה שלי. שבוע אחרי שהתגיירתי, זה מהמסיבת הודעה. עשית מסיבת הודעה? כן, ברור. איי, הנה, לא כמו לא. שאת רואה. מהממת. יו, אז מה קורה איתך היום? עכשיו אני ככה בכל מיני הפתעות כאלה, האמת שאני לפעמים מעבירה שיעורים ככה בנתניה. יפה. כן, גם על סיפור חיי החזרה בתשובה שלי, באמת השם לא מפסיק לזכות אותי, והאמת שאני מתחילה לעבוד כזה על מופע, את יודעת כמו שאת ובעלך. יפה מאוד. אז על מופע כזה להופיע איתו, וברוך השם, אני בעזרת השם רשל למדרשה, עוד ככה חודשיים בלי נדר. ואני אמשיך בעבודת השם, את יודעת. וואו, וואו, כל הכבוד. אז רגע, אז מאז שכאילו התגיירת וזה, מה הדבר הכי מתוק שגילית ביהדות? שאת אומרת, וואו, זה... וואו, למה שאלה מכשילה? כי תקשיבי הכל. ברור. באמת, לפעמים אנשים אומרים שהם צריכים לעשות משהו כי חייב, אבל הם חייבים, אבל אני לא מרגישה שוואי, אני חייבת ואני עושה את זה מסבל. את לא מבינה מאיזה אהבה אני עושה את זה. כל דבר, באמת, אבל הכי, באמת הקטע של ההודעה ביהדות. כן, מדהים. שכל דבר אתה מודה, אתה קם בבוקר, אתה מודה, שירותים, לשתות, אוכל, כל דבר. נכון. אפילו לפני שעברתי טסט, אמרתי, ברור עליהם תודה, מה שיקרה, יקרה, עברתי. אין. גדול. ההודעה זה המפתח. נכון, זה באמת נכון. וזה מה שאני אוהבת, שהכל מדויק ביהדות, הכל טהור, הכל נכון. טוב, כשאת מבינה את זה באמת, הכל נכון, הכל וואו. נכון. אוי, הנה, תראי איזה חמודה, את תור ילדה. טוב, זה מדהים הסיפור שלך, באמת. ממש ממש יפה. תודה רבה. אני רוצה לאחל לך בהצלחה, עם כל הכיוונים שתלכי להם, שהכל ייפתח לך וילך לך בקלות, ושתמשיכי להיות חיילת נאמנה של השם. אמן, תודה רבה. זה באמת מצווה גדולה. ויש לנו פה שאלות מצופים. רק שנייה, הנה, אני אמצא את זה רגע. הנה. אוקיי, רציתי לדעת מה אפשר לעשות. איפה היא? הנה. אוקיי, אני אדלג על המחמאות, זה מביך אותי. רציתי לדעת מה אפשר לעשות. אני בת 17 וחצי ואין לי שום חשק ללכת לבית הספר. מה ניתן לעשות? תראה,
אני חייבת להגיד שכשאני מקבלת את השאלות האלה, של הלא בא לי, אין לי חשק וזה, אז אני כאילו אומרת, אתם יודעים, החיים זה לא רק מה בא לי. והחיים האמיתיים, שיש כבר ילדים, ויש עבודה, ויש קריירה, ויש לא משנה, מה שלא יש, איזה כיוון שלא תחליטו להיות, אפילו אם זה להיות רק בבית עם הילדים, אפילו אם זה רק לא משנה מה, צריך לעשות דברים גם כשלא בא. אי אפשר לעשות רק מה שבא. אז נכון, לפעמים לא בא, אז לפעמים תשחררי לעצמך, אבל רוב הזמן לא, רוב הזמן תגידי, בסדר, לא בא, מה לעשות? החיים זה לא רק מה שבא לי. לא באנו פה לקייטנת קלאב מד, באנו פה לעשות עבודה. ואין מה לעשות, אין איזה, כאילו, אני לא יכולה להגיד לך, את יודעת מה? תתכסי בשמיכה, תכין עצמך קוסטי, תשארי במיטה, כי ברור זה מה שבא לך, אבל לא. החיים זה לא זה, החיים זה ללכת לעבודה גם כשיורד גשם עם הבול, וזה בדיוק השיחה שהייתה לי היום עם הילדים, שאמרו, אבל הולך להיות סופה, אמרתי, אז מה? אז מה, סופה, אנחנו מפסיקים לחיות, זהו, נשארים בבית וזה, כולם עכשיו עם טרנינגים? לא, הולכים בית ספר, יהיה בסדר. בוא השם, בינתיים בסדר. עוד שאלה, עדן, ההורים שלי התגרשו לפני חודשיים, ואני ממש מתבייש בזה, איך מתמודדים? אני זוכרת שההורים שלי התגרשו שהייתי ילדה ממש ממש קטנה, ו... גרנו, אז עברנו לגור בחולון. וחולון זה עיר מאוד משפחתית כזאת דווקא, והייתי היחידה בכיתה שההורים שלה היו גרושים, וגם אני מאוד מאוד התביישתי בזה. וכל פעם שהיו שואלים אותי איפה אבא שלך, וזה הייתי מסמיקה ולא יודעת מה להגיד, והייתי מנסה להמציא סיפורים, עד שבסוף הבנתי שאין לי ברירה, ואני צריכה כאילו להתמודד עם הדבר הזה, גם אם זה לא פשוט, ופשוט סיפרתי, ואמרתי, ההורים שלי גרושים, אבא שלי לא חי בבית, וזהו. וברגע שסיפרתי את זה ושחררתי את זה, אז לא היה לזה שום, כבר לא היה לזה, זה כאילו איזה מין משהו כזה שמפחדים ממנו, אבל ברגע שאתה אומר אותו, הוא נעלם. הוא לא קיים, כי אין באמת פחד, זה שטויות. אין להם להפחד, אין גם מה להתבייש, זה לא... לא עשיתי שום דבר שהוא לא בסדר, זה... ההורים התגרשו, כי הם החליטו שהם כנראה לא יכולים לחיות ביחד, וזאת המציאות החדשה, ולצערי, בצער הזה, אני אומרת את זה שהיום יש הרבה הורים שהם גרושים, והרבה ילדים להורים גרושים, אז זה כבר פחות כאילו לא נורמלי. אבל אני חושבת שהכי חשוב זה לזכור שההורים אוהבים אותך, ולא חשוב אם הם התגרשו, זה לא אומר שהם התגרשו ממך. וללכת בגאון, הכל בסדר. מורכבות מייצרת אנשים מיוחדים, נבטיחה. אז תודה רבה להודעה אסוף הלב שבא, תודה ממש, תודה שבאת אלינו, ואם גם אתם רוצים להתראיין אצלי או מכירים בני נוער עם סיפור נעורים מעניין, תשלחו לנו פרטים למייל של התוכנית, גם לא תספיקו בשידור חי לכתוב, אז זה בסדר, תכתבו לנו בלילה, בזמן שלכם, מתי שבא לכם, אנחנו נקריא את השאלות בתוכנית הבאה. ועכשיו לכתבתו של ניר קפטן בנושא המזוזה, שומר דלתות ישראל, כבר חוזרים, ביי ביי. רגע לפני שיצאו עם ישראל מארץ מצרים, ציווה אותם הקדוש ברוך הוא למרוח דם על המשקוף, וזאת כדי להבחין בין איש יהודי לאיש מצרי. כאשר היכה הקדוש ברוך הוא את בחורי מצרים, הוא פסח על בתי היהודים, וזאת בזכות המצווה שציווה אותם הקדוש ברוך הוא. עם ישראל מאז, זמן קצר לאחר מכן, כשקיבל את התורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מצוות המזוזה. למה חשובה כל כך המצווה הזאת, ואיך היא מגנה על היהודי ועל בתי היהודים? על כך יצאנו לשמוע מהמקובל הרב יצחק בצרי. בואו נשמע את הדברים החכמים ונראה עד כמה לנו להיזהר במצוות המזוזה. בואו. עם ישראל נוהג כל יהודי בשעה שיוצא מהבית להניח את ידיו על המזוזה ולנשק את המזוזה. יש גם שמוסיפים פסוקים. השם ישמור צדך ובריך מעתה ועד עולם. מפללים לבורא עולם שהשמירה תלווה אותנו גם ביציאתנו לדרכים. עיקר מצוות המזוזה זה שמירה והגנה ליושבי הבית. הופיע בתלמוד שעוד גלוס הגר כשהתגייר, באו השרים מרומי לשכנע אותו לחזור בו מהיהדות שלו. וכשהוא יצא הוא נשק את המזוזה. שאלו אותו מה זה? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא זה המלך שלנו. הוא עומד בחוץ ושומר על עם ישראל ועם ישראל בפנים. אצלכם זה הפוך. העבדים עומדים בחוץ ושומרים על המלך, והמלך מבפנים. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ממש בורא עולם. ומי שיודע מה שכתוב במזוזה חוץ, מה שכתוב בפרשת קריאת שמע, מופיע בשמות קודש של שמירה והגנה לכל אחד ואחד מבני הבית. ולכן כמובן שהמזוזה היא חלק חשוב מאוד בבית היהודי.
אמרו חז"ל כי הלבוש בתפילין וציצית ומזוזה בפתחו מוחזק שלא יחטא. היות שפרשיות המזוזה הן תזכורת תמידית לאדם לגבי ייחוד השם ויראת שמיים. במדרש נמשל בית שבפתחו מזוזה לבית השמור על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו מבחוץ. במסכת עבודה זרה מסופר על אונקלוס הגר שאמר לשלוחיו של אנדריאנוס הקיסר שבאו לאוסרו ושאלו אותו מדוע מנשקת המזוזה וענה, מנהגו של עולם, מלך בשר ודם יושב מבפנים ועבדיו משמרים אותו מבחוץ, ואילו הקדוש ברוך הוא עבדיו מבפנים והוא משמרן מבחוץ. המזוזה כמובן שהיא מלא קשרה. או שהיא לא מעודרת, או שנפל בה איזה פסול. חלילה, יש לנו ימים של, עם הרבה לחות, קיץ, חורף, ובוודאי שלפעמים הדיו, לפעמים נחלש, נמחק אותיות. אות אחת נמחקה מהמזוזה, או חתך מהאות, באותו רגע כאילו אין לנו מזוזה, כאילו המזוזה לא נמצאת איתנו, גם בתפילין. אנחנו מניחים את התפילין, אנחנו לפעמים מזיעים איתו, אנחנו עושים אותו במקום שיש שמש, יכול להיות שנפל עוד, נחסר עוד. לכן בימים הנוראים, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, שאנחנו זקוקים הרבה מאוד להגנה ולשמירה ולהצלחה, ואם אנחנו בודקים את התפילין, את המזוזות, כדי שבעזרת השם בורא עולם ישמור אותנו וינהיג אותנו ונזכה לשנה טובה ומבורכת. כמה עלינו לשמוח במצווה כל כך חשובה ולקיים אותה בהידור רב. רגע לפני שאנו רוכשים מזוזה לפתחנו, נקפיד לבדוק את הידורה ועוד יותר את כשרותה ההלכתית הנדרשת. יהי רצון ששומר דלתות ישראל יגן על כלל עם ישראל ונזכה לחיים טובים, שמחים ומאושרים. טוב שחזרתם אלינו, החורף בעיצומו ואיתו השפעת שחוגגת עלינו. אז איך בעצם נתמודד עם השפעת ועם כל התסמינים הנלווים אליה? ייתן לנו באולפן ג'סיקה אלפרין. ג'סי, מה נשמע? שלום. מה העניינים? אני בסדר, קצת חלושס אחרי הצום. כן. בסדר. מתמודדים. מתמודדים, לא כן. נורא. תגידי, אז איך נזהה שפעת? בואי נתחיל עם זה. איך אני יודעת שזה שפעת ולא דלקת ריאות? רגע, דלקת ריאות זה המשך, זה לא מתחיל ישר בדלקת ריאות. אוקיי. שנייה, לאט לאט. יש שכבות בגוף. שיעור ברפואה סינית, קצר. ככה, הסינים אמרו שאנחנו כמו בצל, שכבות, שכבות, שכבות. כשמחלות חודרות פנימה, קודם כל הבקטריות ווירוסים הם אנרגיה של קור, וכשהן חודרות פנימה, הן חודרות לאט לאט, שכבה, שכבה. זאת אומרת שבהתחלה יש לנו תפיסות בצוואר כזה ואי נוחות בגוף. ואז הכתפיים קצת ככה, ואז יש כאב בגוף, ואז יש ככה קצת אפצ'ים כאלה קטנים, מין כזה חוסר נוחות באף. אתה מתחיל להרגיש חלושס, ואז הכל הופך לכאבים, כאב ראש, כאב גוף. אני מתאר לך משהו שאת מוכר לך? כן, מאוד. יפה. עכשיו, אנחנו יכולים לתפוס את הקור הזה שנכנס, כאילו החיידק, או הווירוס, עוד לפני שהוא מצליח לחדור לרמה של הדם, שזה הרמה העמוקה ביותר. Okay. וככה הסינים בעצם התנהלו עם המחלות. כל הבקטריות והווירוסים מכניסים קור לגוף. אנחנו בעצם כמו עולם קטן, אוקיי? Okay? תראו אותנו כמו עולם קטן. גם ביהדות בעצם יש את האנלוגיה, הדמיון הזה. ומה שקורה זה שהמזג האוויר הפנימי שיש לנו בגוף, אם אנחנו ליחתיים, אז אנחנו נמשוך אלינו ליחה. אם יש לנו קור בגוף, אז אנחנו נמשוך אלינו מחלות קור. עובדה שכשיש מגיפה, לא כולם חולים באותם המחלות, נכון? נכון. יש חלק כאלה. אז מה בעצם, למה זה כן חולה ומקבל את השפעת בצורה שהוא מתפרק ממנו, וזה לא? אוקיי? אז זה גם כן אפשר להבדיל. זה לא מערכת חיסון? מה, מערכת חיסון חזקה? כן, זה היה עכשיו, את יודעת, הסינים. כן. הסינים עוד לא התעסקו עם מערכת חיסון לפני 3,000 שנה, 3,500 כן. שנה. כן, ברור. הם פשוט תיארו את זה כמו שיר. יודעת, כן, כמו יפה. סיפור, כן, זה היה הצד של הרפואה הסינית, אבל זה לגיטימי לחלוטין, גם בימינו, אנחנו עדיין בקליניקה משתמשים בדיקור, שהם השתמשו לפני 3,000 שנה, וזה עובד יפה מאוד, להעיף מחלות, לחזק מערכת חיסון. היום אנחנו יודעים שבעצם הרפואה המערבית נותנת לנו כבר הסברים לדברים ש... גילו כבר בעבר, אבל הכל לגיטימי, הכל עובד יפה מאוד, ו... אפשר להשתמש בזה. גם היום. ואת אומרת שיש מה לעשות כדי לא לחטוף את השפעת? להתחסן באופן טבעי. כן, ידעתי שאני, את יודעת, לא.
פשוט להתכונן מראש. אתה יודע, מי שחכם, עיניו בראשו, אנחנו יודעים שהחורף מגיע, הוא לא מפתיע אותנו פתאום, נכון? אנחנו יודעים שכשמתחיל הקור והגשמים וזה וזה, אז השפעת מתחילה להשתולל. אנחנו יודעים שכשיש לנו הרבה סטרס, עומס, בגוף, שזה יכול להיות מבחינת רעלנים, זה יכול להיות מבחינת עיסוקים מרובים, חוסר שינה, רגשי, זה יכול להגיע. אז אנחנו יודעים שבזמן הזה המערכת חיסון נמצא בעצם בפעילות לא טובה. אז מה עושים? אוקיי, מה זה אומר להתכונן בפועל? אז להתכונן בפועל, קודם כל, בואי נתחיל מהסבתות, כי הם, את יודעת, התמודדו עם החיים בלי אנטיביוטיקה, בלי מקררים, ידעו להכיל אותנו, להלביש אותנו, בלי קניונים, בכל זאת הצליחו. אז הן לא פרימיטיביות, הן אולי יותר מפותחות מאיתנו, כי אנחנו הרבה פעמים מסתכלים על העבר ואומרים, אה, זה פרימיטיבי, ועכשיו אנחנו מתקדמים. בואו נעשה כל מיני פעולות פולשניות כאלה או אחרות, וככה זה יהיה הפתרון המודרני. אז ככה. אז קודם כל לשמור על חום גוף, רגליים, כפות רגליים, גופיית צמר, נפלא לילדים ש... כל הזמן ליחתים, משתעלים, תופסים כל מיני מצבים של חור. ילדים אסמטיים שהם מאוד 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 רגישים לקור. אז גופיית צמר, תסרגו, תקנו, יש בבתי מרקחת מיוחדים גופיות צמר. אז קודם כל לשמור על קור. על חום. על חום גוף. דבר שני, תזונה. יש הרבה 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 מאכלים שאנחנו יכולים להוסיף לתזונה שלנו, שיש בהם מינרלים וויטמין C. כמו מה, תבואי להצמיד לי דוגמאות. אז כל הפירות הדר, אז אנחנו יודעים שיש ויטמין C, פטרוזיליה, אוקיי? קורות ורדים לתה, מעולה. זה הכל מוצרים שיש בהם ויטמין C. אם ילד סובל מלאכה, אז לא לתת לו מוצרים, את יודעת, תפוזים וכאלה וכאלה, עדיף לתת לו תה של קורות ורדים. זאת אומרת, יש גם בתוך המוצרים, יש לנו גם בחירה. זאת אומרת, עם כל המצליבים, ברוקולי, כרוב, אוקיי? משפחה של... של כל הפטריות, הם, זה תגלית העשור בעצם, כמה הם עוזרים עם מערכת חיסון לקויה. אנחנו נותנים את זה גם לחולים אונקולוגיים, זאת אומרת, ממש ממש מתפתח הסיפור וואו. הזה של פטריות, פטריות שיטה, כי כן, ממש מדהים. ארומטרפיה. ארומטרפיה, שמנים אתרים. אנחנו יכולים להשתמש באורגנו, שמן אורגנו, אנחנו יודעים שזה אנטי-בקטריאלי, אנטי-ויראלי. קצת הגרון מתחיל לטפטף כמה טיפות ללשון. של? של שמן. שמן אורגנו, אתרי, כן. יש שמנים, את יודעת, שמיקס, יש שמן שקוראים לו סנטורי, שזה שמן פלפל וג'ינג'ר ואורגנו, כל החמים בעצם, שמטפטפים כמה טיפות על הלשון. ומצליחים להדוף. בוערת. בוערת, אבל מצליחים... כמו מישהו הדליק לביאור. אבל מצליחים להדוף, איך שמרגישה קצת את האף מתחיל, האפצ'י, הכאב ראש וזה, אופ, גם הטיפות על הלשון, ואתה פשוט דוחף את, את המחלה החוצה. הרי אנחנו והחיידקים והווירוסים חיים בסימביוזה, אוקיי? יש היום את העניין הזה שבואו נהרוג אותם, אנטיביוטיקה, איך הורגים אותם כל הזמן, אבל זה מדהים אותי, כי למשל בהולנד, זה לא נותנים את זה בכלל. מה לא נותנים? אנטיביוטיקה. זה בכלל לא בסל התרופות, זה בכלל לא... כאילו אם אתה תלך לרופא שם ותגיד, רגע, יש לי איזה, אולי אני אקח אנטיביוטיקה, הוא יסתכל להגיד לך, מה? תיקח מה? למה... גם פה יש רופאים שכבר יותר מודעים. יש מודעות, יש מודעות. אני יכולה להגיע לרופאת משפחה שהיא גם הומואפתית למשל, והיא פתאום תיתן לי רמדי הומואפתים. אנחנו יודעים כמה אנחנו משתמשים בהומואפתיה. בטח, מלא. ולי יש רגמח הומואפתיה בבית, בית מרקחת קטן, וברוך השם, כל דלקת קהילתית מגיע אליי, הילד ככה, הילד ככה. אבל, זאת אומרת, יש איך להתמודד עם... לא השתמשנו בחצי מהכלים שיש לנו לפני נכון. שפנינו לאנטיביוטיקה ברוב המקרים, וחבל. נכון. אז אם מישהו כבר חולה, זהו, לא שם לב, לא הרגיש את הזה, לא הרגיש את הזה, בום, שפעת. מה עושים? שפעת. אז בדרך כלל, את יודעת, מחזקים מערכת חיסון, ומנסים להימנע מהתפתחות נוספת. זה בדרך כלל או עולה למעלה, לסינוסיטיס הופך, או יורד למטה. ריאות שיעול, דלקת ריאות חס ושלום במקרה גרוע. אז פשוט מונים את המצב הזה. אז לסינוסיטיס למשל יש רמדי הומואפתיים נפלאים, שאפשר לגשת לבית מרקחת, כן, לבית מרקחת הומואפתי, ומיד מקסי סינוס סינוס, ופשוט לשטוף את המעברים של האף עם מי מלח, וכל הזמן לנקות את הריריות, לא לאכול גבינות, לא לאכול דברים שעושים לחוט. בננות. אוכל, לא בננות, לנקות את המזון. לאכול הרבה ירקות ירוקים, אבץ, לאכול הרבה אבץ,
ומזונות שיש בהם אבץ, כמו גרעיני דלת ובשר קצת, את יודעת, זה שם, גם זה מפעיל את המערכת החיסון, וזהו. ברפואה שלמה. כן, ועם הדלקות ריאות, בואי נדבר על דלקות ריאות. קודם כל, גופיות חמות אמרנו, שמן רבן שרה זה שמן אתרי נפלא, שמדללים אותו עם שמנים אחרים ועושים מסאז' בעצם, ומחממים את הגב. מי שרוצה שמן רבן שרה, איפה הוא יכול... סופר פארמים וכל מיני מקומות, כן, יש... זה שמן די נפוץ. כן, כן, יש אותו. ואם את יודעת, אם זה מתמשך קצת יותר ומגיע לדלקות ריאות, אנחנו עדות לזה שאנחנו טיפלנו בילדים שלנו בדלקות ריאות עם הומאופתיה. נכון. ובאמת, את יודעת, עד שאתה קובע תור לרופא, אפשר כבר להתחיל לתת הומאופתיה, ואז כשמגיעים לרופא, אז הוא כבר אומר, טוב, אין צורך וזה, זה בסדר, זה עובר כבר בדרך החוצה, דלקות מכל מיני סוגים. אז זה... יפה, ואת חושבת שמי שעבר, מי שחלה במחלת השפעת ועבר אותה, הוא מחוזק יותר, הוא חסין יותר, עמיד יותר? תראה, זה לא מחלת ילדים, כי שפעת כל שנה משנה את עצמה, עושה לעצמה איזושהי מוטציה חדשה, אז כל פעם אנחנו פוגשים אותה קצת יותר שונה, אז אנחנו כל פעם חולים בה מחדש. שובבה, השפעת הזאת. אז בגלל זה גם כאילו, למשל, בשביל לפתח חיסונים, הולכים לראות מה קרה באוסטרליה, כי החורף הגיע לשם קודם, ואז מתחילים לפתח את החיסון, ואז מביאים אותה לפה, והשפעת הייתה מאוד חריפה באוסטרליה השנה, אז כבר, פה כבר כולנו באיקון, וכולם להתחסן, אז ככה בעצם זה עובד. אנחנו בעצם עוקבים אחרי השינויים של המוטציות של הווירוס. מדהים. טוב, יש שאלה צופים. אני אקריא לך אותה. רק שנייה אחת, הנה. או, זה מופנה אלייך, ג'סיקה. אוקיי. בבקשה שיהיה לך בהצלחה, אני מקווה שאת מוכנה למה שיקרה אחר כך. היי, ג'סיקה. טוב. היי, אני נתתי לה צ'אנס עד הרגע האחרון שאני לא אשאל את השאלה הזאת, אבל היא בסדר איתה. האם את בעד לחסן? ואם יש לי ילד שמסרב להתחסן בן 15, האם נכון לחייב אותו כי אני האימא, או דווקא לא לחייב כי אחרי הכל הוא אחראי על הגוף שלו? עשיתי שיעורי בית, באתי מוכנה, ידעתי שזה יגיע. כן, תארתי לעצמי. אז ככה. קודם כל, הילד הזה מזכיר אותי. אני בבית ספר בטורקיה, איפה שגדלתי באיסטנבול, הייתי בורחת, היו כמה אנשי צוות גוררים אותי. בשביל החיסונים? כן. די. ומה שמדהים, פתאום שקצת ניסיתי להיזכר בזה, אז נזכרתי שזה היה בסרט נע. עם אותו מחט, היו פשוט הולכים ומחסנים את כולם, ככה, טק. טק, בסרט נע. כאילו, לחשוב על זה היום, זה פרימיטיבי או לא? מאוד. נכון? ממש. זה, נכון? זה. הם חיסנו אותנו או שנתנו לנו מחלות אחרות? מי יודע. בקיצור, אז התפתח, את יודעת, אבל בואי רגע, קצת היסטוריה, כי זה מעניין. מתי את חושבת שהחיסון הראשון? אין לי מושג. שנות ה-60. 225 שנה. 1794, את מתארת לעצמך? כן, הבעבועות השחורות. זו הייתה מגפה שהרגה הכי הרבה אנשים מסיבה יחידנית בעולם, ומה שגילו זה שהרפתנים שעבדו עם פרות, והיה להם הבעבועות של הפרות, הבעבועות הפרות קוראים לזה, לא חלו במחלה. אז הם לקחו מהבעבועות של הרפתנים של הפרות, ושמו באור של אנשים רגילים, ואז אנשים התחסנו נגד הבעבועות השחורות, שזה היה ממש מאוד, את יודעת, אלים. אלים מאוד. אז שם התחיל החיסונים, ואז בשנות ה-40... אמרו, רגע, בואו נהיה... היה את הטכנולוגיה. היה את הטכנולוגיה, את יודעת, אנחנו יודעים מה קרה בשנות ה-40, היה טכנולוגיה לעשות כל מיני דברים. בטח. אז היה את הטכנולוגיה לעשות את זה במס פרודקשן. בואו נעשה, את יודעת, כמויות גדולות. נעשה חיסונים, נעשה לכולם. ואז בעצם משם ההתפתחות הוא לא גדולה. לא גדולה, רק הרשימה הולכת ומתארכת. זאת אומרת, אם בשנות ה-40 היו 5 חיסונים מומלצים, היום יש 14 ברשימה שמומלצים, ולכי תדעי איפה זה ייגמר. זאת אומרת, אנחנו את יודעת, ידענו עוד נטויה, זאת אומרת, כל מחלה שנגיד לזה. לא, בטח, בוודאי, תינוק בעל העולם, וטטם, אז יפה. אז בשנות ה-80 הפסיקו לחסן לאבעבועות השחורות. אמרו, מיגרנו את המחלה. אילמנו את ה... את הנגיעות מהעולם. 1-0 לאנושות. 0 לבעבועות השחורות. אבל ככל שהרשימה הזאת הולכת וגדלה, צריך לשאול כמה שאלות. לא בעד או נגד, אבל בואו נדבר. אני בעד לדבר, לא בעד זה או בעד זה, כי באמת לחלות זה נורא. ואת יודעת, גם
סיבוכים אחרים זה נורא. זאת אומרת, בקצה יש סיפורים לא פשוטים, גם פה וגם פה. אבל בואו נדבר רגע. למה יש כל כך הרבה אלרגיות? למה יש כל כך הרבה מחלות אוטואימוניות היום? זה מחלות שלא היו קיימות פעם. היום בבתי ספר אנחנו יודעים שיש ילדים שבגלל ילד 2, 3, 4, 5 לא מכניסים פתאום מוצרים, מלא מוצרים לבית ספר. באנגליה יש בעצם אזהרות מטורפות לאלרגיות. זה מגיע למצבים של ממש סכנת חיים. למה המערכות חיסון שלנו מתנהגות בצורה כזאת? האם יש קשר? האם מישהו רוצה לשלם על מחקר בשביל לגלות? לא. או שבעצם החברות חיסונים הם מוגנים מכל תביעה. את יודעת שיש להם חסינות מוחלטת, מדינית, אי אפשר לתבוע אותם בשום עניין. זה הממסד היחידי, המוסד היחידי, שהוא פשוט חסין. אנחנו רוצים קצת בעצם לעורר את השאלות. אולי אפשר לייצר חיסונים כמו פעם, שבאמת הדרך המתן שלהם יותר עדינה, יותר דרך שאנחנו חולים במחלה עצמה, ולא ישר הזרקה לרמת הדם עם כל מיני תוספים, את יודעת, של חומרים מסוכנים, כן. כמו כספית וכל מיני דברים שכן משחקים עם המערכת חיסון שלנו. יכול להיות שהגיע הזמן לעשות את השלב של ההתפתחות הנוספת הזאת, ואת יודעת, לקבל תנאים יותר טובים. אני אומרת שהיא תחליט לבד, או תשאל את הרופא שלה, תשאל את הרב שלה, את מי שהיא שואלת בדרך כלל. אני לא רופאה, אני לא יכולה להגיד כן או לא. אני רק יכולה להעלות את השאלות שעולים אצלי בראש כל הזמן. אם הילדים שלי היו שומעים אותך, אומרת את המילה, אני לא רופאה, הם היו ממש כועסים, אתה רופאה בבית שלנו. טוב, יש לנו כאן עוד שאלה. אני אמא לקטנים, עובדת בחוץ, וגם אנמית באופן קבוע. והחורף הזה אני מרגישה שאני אוכלת כל מה שנקרא בדרכי, וחייבת ארוחת לילה לפני השינה. מה את אומרת על זה? אז רגע, זה בהקשר של שפעת או אנמיה אנחנו מדברים? נראה לי שזה לא קשור לשפעת, יותר אנמיה, כן. אוקיי. אנמיה. אז חינוך, אנמיות יכולות לסבול מאוד מאוד מקור. ואז כמו שדיברנו קודם, סביבה פנימית של קור יכולה באמת, אתה יכול להיות מאוד פגיע לדברים מקור, מסוג חיידקים ווירוסים שמגיעים מבחוץ. אז קודם כל צריך לחזק את הדם, לאכול הרבה מבושל, מוצרים מן החי, מן הסתם, אני לא יודעת אם היא טבעונית או לא. טבעונים סובלים מאנמיה הרבה פעמים, חוסר ב-12, ומבעיות קור למיניהם, אז לקחת את כל הטיפים שנתנו על ויטמין C, וכן. אוקיי, יאללה, ברפואה שלמה. ג'סי, תודה רבה. בבקשה. תודה, תודה. ועכשיו אנחנו נעבור לשאלה שאני שואלת את הרב שלי, הרב יובל הכהן אשר רוב. נדמה לי שנהיינו שבירים כאלו, כאילו שמצליח לנו את הכל אחלה וטוב, אבל כשמישהו אומר לנו מילה לו במקום, או לא יודעת מה היה איזה רעיון עבודה שלא הצלחתי, זה מרסק אותנו נפשית ורגשית. אז השאלה היא בעצם, כבוד הרב, זה איך מתמודדים עם כישלון? טוב, תראי, העניין של כישלון זה תלוי הרבה בתפיסה הפנימית של הבן אדם, שלפי המטרות שהוא הציב לו, לפי הציפיות שלו מעצמו, מה הוא חושב שמגיע לו, לאן הוא יכול להגיע. כמה שהוא מציב לעצמו הרים יותר גבוהים, מטרות יותר אוטופיות כאלה וכו', אז הנפילה שלו תהיה יותר גדולה. מה שמאוד מוסיף להרגשת כישלון, זה שאדם תלוי בפידבק הסביבתי, בחברה מסביב, שתיתן לו אישור על זה שהוא בסדר. תראו, כמה שאדם יש לו יותר כוח פנימי, יציבות פנימית, אישיות בנויה נכון מבחינה פסיכולוגית, שהוא בנוי נכון מילדות, יש לו ביטחון, יש לו עוצמה פנימית, אז ביקורת חיצונית או חוסר פרגון חיצוני יעשו לו פחות מאשר אם אדם רוקן את עצמו לגמרי מאישיות. וזה קורה להרבה היום בגלל שאנשים מבטלים את עצמם לרעיון, או לאיזשהו אופנה, והם שוכחים את עצמם. יש שם מעט מאוד בנייה עצמית היום. יותר כל החושים והאנרגיה של אנשים מופנים החוצה, והם בונים את העולם החיצוני שלהם, שהוא רק נבנה על ידי פידבקים סביבתיים. מה הסביבה תגיד? איך הסביבה תגיב? נורא אנשים שבקושי מדברים אחד עם השני, רק כותבים, וכותבים עליהם, ומצלמים אותם, וכו' וכו'. יוצא
שאדם נעשה תלוי כמעט לחלוטין באנרגיה חיצונית שהוא מקבל מהסביבה שלו. ואם האנרגיה הזאת לא נמצאת, בום, הוא מגלה שהוא שום דבר בפנים. אין לו כלום. אם לא יגידו עליו, אם לא יסתכלו עליו, אם לא יצלמו אותו. לכן, תחושת הכישלון מועצמת הרבה יותר ברגע שאפילו אדם מצליח, לוקחים לו לתקופה מסוימת ההצלחה שלו, וראינו אמנים הכי גדולים שמתאבדים בתוך איזה אמבטיה באיזה מקום, בגלל שלאיזה כמה ימים, לכמה ימים, הוא לקחו ממנו את כל ההילה שלו, שהוא קיבל אותה רק מהציבור, כי בפנים לא היה לו שום דבר. לא היה שום דבר, זה היה ריק. וזה דבר שבחסידות מדברים עליו הרבה, על חזרה בתשובה לעצמו. יש הרבה, למשל, בחוזרים בתשובה. הרעיון של התורה והחזרה בתשובה והכל, הם מבטלים לגמרי את עצמם, ונהיה אפס מעצמו, אין לו אישיות בכלל. לכן לזה הוא צריך להתלבש כמו כולם, ושכולם יתנו לו פידבק טוב, דתי, וגם שוכח את עצמו, אין את עצמו בתוך הדבר הזה, ועד ברגע שהוא נכשל מלקבל את מה שהוא היה צריך לקבל מהסביבה, טרח, הוא יגיע עד דיכאון והתאבדות, יכול להגיע למצב כזה, לכן ההתאבדויות גם כן יותר, יש יותר, כי אין שום דבר בפנים. צריך ללמוד, לבנות את, את העוצמה הפנימית שלנו, של הנפש התחתונה, הנפש האישיות של הבן אדם בחיי היומיום, חייבת להיבנות על ידי התבוננות ואמונה שהקדוש ברוך הוא מייצר אותי כל רגע. אני הכי טוב, כי עכשיו הוא מייצר אותי. ברגע זה הוא בונה אותי, הוא רוצה אותי. לא עכשיו את הרעיון שאני משרת, אותי הוא רוצה עכשיו. ואני צריך להיכנס לתמונה מחדש. אז כל הדברים החיצוניים, מה אומרים עליי ואיך אומרים עליי, זה פחות ישפיע. אני לא אומר לא ישפיע, כי אדם הוא יצור חברתי. אבל לתת 100% מכובד המשקל לבחוץ, בלי לבנות שום דבר בפנים, זה טעות. אז צריך להתחזק מאוד באמונה והתבוננות באינסוף ברוך הוא, איך הוא מחיה אותי בכל רגע. זה הפתרון. תודה רבה לרב אשר על הדברים. אני יודעת שאני למילותיו פוסעת כבר 15 שנה, ואותי הוא לא יחזב. ג'סי, רצית להוסיף עוד איזה משהו? כן, בהקשר של מה שהרב אמר, כי יש עוד סוג של קור שלא ציינו, וזה הקור הרגישי, מה שהוא מתאר פה בעצם. הרבה פעמים אנחנו מדברים אל עצמנו לא יפה, אנחנו מרגישים שהסביבה קרה אלינו, מתנהגת אלינו לא יפה, או מדברים אלינו בצורה מסוימת ש... שזה גם מייצר קור, זה גם סוג של קור, וגם בזה צריך לטפל. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים... ולאו דווקא סוודר או ויטמין C, זאת אומרת, אם יש מחשבות טורדניות שאנחנו מרגישים שפוגעים בעצם בתפקוד שלנו, אז להתייחס לזה, לטפל בזה, כי זה פשוט מדכא מערכת חיסון אולי יותר מכל הדברים שדיברנו עליהם. יפה, אז תודה, חברים, תפלו בעצמכם. שנייה לפני סיום התוכנית, אני רק אגיד לכם שתמשיכו לשלוח לנו שאלות, ותודה רבה לכם שהייתם איתי בעדן פלוס. אני מזכירה לכם שאפשר להקיש באתר הידברות עדן פלוס ולראות את כל התוכניות וגם קטעים מהם. להגיב, להיות בקשר, ספרו לי מה קורה, מה אהבתם, מה לא אהבתם. אני אהיה פה גם ביום רביעי בשבוע הבא בשעה 12 בדיוק. כתבו לי שאלות, זה מעניין אותי לדעת מה אתם חושבים. יאללה, ניפגש, ביי.